היי, בסרטון הבא אנחנו נוכיח את המשפט הידוע שגזירות גוררת רציפות. אגב, הפוך זה כמובן לא נכון, אז בוא נתחיל. אני רוצה להוכיח גזירות גוררת רציפות, אז בוא נראה מה ההגדרה בכלל של גזירות. אז מה זה F גזירה בנקודה A? אז F גזירה בנקודה A, אם הגבול H שואף ל-0 של F של A ועוד H מינוס F של A חלקי H קיים, כן? אם הוא קיים, אז זה F תג A. קיים, זאת אומרת שווה לגבול סופי L. עכשיו, בשביל ההוכחה אני צריך הגדרה שקולה שהיא תנבע מהדבר הבא. אני אעשה הצבה h שווה x מינוס a. ואז בוא נראה מה יהיה לי. אם אני אציב במקום h x מינוס a, אז יהיה לי x מינוס a ועוד a זה x. אז יהיה לי fx פה. כן, x מינוס a ועוד a זה x. אז יהיה לי פה fx מינוס fa חלקי h, אז זה חלקי x מינוס a. ושh שואף ל-0, אז x מינוס a שואף ל-0, שזה אומר לי ש-x שואף ל-a. אז בעצם ההגדרה השקולה היא הגבול x שואף ל-a, fx מינוס fa חלקי x מינוס a. כן? להגיד ש-f גזירה בנקודה a זה להגיד שהגבול הזה קיים. אוקיי. עכשיו, למה הייתי צריך דווקא את הסגנון הזה של ההגדרה? כי בוא נסתכל על הגבול x שואף ל-a, fx מינוס fa. אני טוען שהוא שווה 0. למה? כי אני יכול לרשום אותו, במקום fx מינוס fa, אני יכול לרשום את זה בצורה fx מינוס fa חלקי x מינוס a, כפול x מינוס a. כי הנה זה וזה מצטמצם, אז זה בעצם כתוב לי פה fx מינוס fa, שזה בדיוק מה שכתוב כאן. למה זה עדיף לי? כי שימו לב על החלק הזה. זה בדיוק ההגדרה של הנגזרת, אמרנו, בנקודה a. אז בעצם הדבר הזה, בגלל ש-f גזירה בנקודה a, הוא שואף ל-l. זה, לעומת זאת, x מינוס a, ש-x שואף ל-a, אז a מינוס a זה 0. אם יש לי גבול סופי כפול 0, זה פשוט ארתמטיקה של גבולות, סופי כפול 0 זה 0. אז יצא לי באמת הגבול x שואף ל-a של fx מינוס fa שווה 0, שזה בדיוק אותו דבר כמו להגיד ש-fx, ש-x שואף ל-a, fx, שווה fa. כן? להגיד ש-fx מינוס fa, ש-x שואף ל-a, שואף ל-0, זה בדיוק כמו להגיד שהגבול x שואף ל-a של fx שווה fa. תראו שאתם על זה לגמרי. וזהו בדיוק ההגדרה של אם הגבול שווה לערך בנקודה, זו בדיוק ההגדרה של f רציפה ב-a. אז פה אנחנו מסיימים, ושיהיה לכם הרבה הרבה בהצלחה. יאללה, חתכתי.